וירושלים שם בחוליה הזאת. רועי שרון, תודה רבה. תודה. בעקבות הפרסום כאן בחדשות 10 אמש, מודיעה היום במפתיע אוניברסיטת בן גוריון, משנה הבאה יוכלו סטודנטיות סוף סוף להדליק נרות חנוכה גם בטקסים הרשמיים של הקמפוס. אנחנו עם הסטודנטית האקטיביסטית טל אביטבול. שלום לך. ערב טוב אור, חג שמח. חג שמח לניצחון המכביות על היוונים, אני מבין. כן, אנחנו מגדירות את מה שקרה כניצחון, ואנחנו מקוות שבאמת נשים רבות יראו את זה ויצטרפו למאבק מול הדרת נשים. אנחנו מדברים בעצם על מסורת באוניברסיטה שנמשכת שנים, מסורת של הדרת נשים. נכון. נכון, מסורת שבעצם אומרת שכאשר מתבצע טקס דתי, שהוא הדלקת נרות, שלא מובן לי למה מגדירים אותו כטקס דתי, הרב הוא זה שמקבל עליו את האחריות ואת הבעלות, והוא זה שמחליט מה קורה בו. אז מה הדליק אותך השנה במיוחד של לצאת למאבק הזה? היוזמה הגיעה מסטודנטית עידית, שראתה את זה ופנתה אלינו בפורומים של בנות אקטיביסטיות ואמרה, זה מציק לי, בוא נכתוב מכתב. החלטנו ללכת על טקס הדלקה אלטרנטיבי, והחלטנו גם במקביל לזה שאנחנו עושים את זה, להגיד, רגע, אולי פשוט אף אחד לא הסב את תשומת הלב של האוניברסיטה, שזה די מוזר שצריך להסב את תשומת הלב של האוניברסיטה לזה שאין שוויון, אז בואו נעשה את זה, ובאמת פנינו ככה לנשיאה ופנינו לדיקן, והתשובה שקיבלנו מהדיקן קצת הותירה אותנו בשוק, שזה לא במקרה, זה בכוונה, זה מכוון. ואז אתן בעצם יוצאות למאבק, ומה גרם בעצם לניצחון לדעתך? הפרסום אצלנו אמש בחדשות 10? בין היתר? לדעתי כן. אני אשמח לשמוע, אני מניחה גם שהם יגידו שזו הייתה הכוונה, וברגע ששמנו את תשומת ליבם זה שינה, אבל ראינו שזה לא שינה, וגם אמרו לנו, יהיה לכם טקס אלטרנטיבי, תעשו את זה לא בזמן שהרב עושה את זה, נאבקנו על זה שזה כן יהיה ב4, בזמן שהסטודנטים יכולים, שמו אותנו קצת בחדר צדדי, כטקס אלטרנטיבי, ככה הגדירו את זה גם באוניברסיטה, שבעצם שוויון לסטודנטיות זה משהו שאמור להיות המיינסטרים של האוניברסיטה, לא יותר מזה. טוב, טל אביטבול, סטודנטית באוניברסיטת בן גוריון, שתדליק בשנה הבאה את נרות חנוכה, להתראות, חג שמח ומברוק על הניצחון. חג שמח. ומאוניברסיטת בן גוריון נמסר הערב בתגובה, הבקשה לשיתוף נשים בטקסי הדלקת הנרות בחג החנוכה הוגשה להנהלת האוניברסיטה סמוך מאוד למועד הטקסים, לאחר שמדליקי הנרות כבר נקבעו מבעוד מועד, ולמרות זאת הוחלט לאלתר שבכל יום במהלך החג ידליקו את הנרות גם גבר וגם אישה, זה לצד זו. החל מהשנה הבאה טקסי הדלקת הנרות בחנוכה יתקיימו על בסיס שוויוני לחלוטין, ובכל אחד מימי החג ידליקו ויברכו יום אישה, יום גבר, וחוזר חלילה. אנחנו רק נשאר עם השאלה באוויר, מה היה קורה אם הסיפור הזה לא היה מתפרסם. ומבן גוריון